בדור, כל דור ודור. למשל, ממשה עד רבי שמעון בר יוחאי אמר רבנו, כולם היו צריכים להתקשר למשה. אם יהושע בן נון לא היה מתקשר למשה, לא היה עוזר לו כלום. לכן הקדוש ברוך הוא אמר ליהושע, הזק לאמץ לשמור ככל התורה אשר ציווך משה עתיק. עתניאל בן כנז התקשר למשה, הוא זכה עתניאל בן כנז להגיד 300 הלכות שנשתכחו בימי אבלו של משה. כל מי שהתקשר למשה זכה להיות לא כמוהו, פי שניים. משה רבנו הלך את סיחון ואת עוג, יהושע בן נון הלך 31 מלכים. משה רבנו ביום שהוא הלך את עוג, עמדה לו חמה. יהושע בן נון בשעה שניצח 31 מלכים, אמר שמש בגבעון דורייה הלך כמו משה רבנו. רק משה רבנו עמדה לו השמש. יהושע זכה לפי שניים, גם עמדה ירח בעמק הירדן. זאת אומרת, הירח לא נע, והשמש לא עמד בחצי השמיים. עד יקום אדוני גוי. עכשיו במשך כל הדורות, עד רשב"י התקשר למשה, בכוח משה רבנו זכה לפי שניים. לכן רבי שמעון בר יוחאי אומר, משה רבנו לא ידע כיכרון עוד בניו, ואנה ידענה. למה? כי משה רבנו כל אחד. עכשיו יעד בעל שם טוב רבנו אמר, כיוון ששמו אותו בגולל יתחיל עניין אחר. שמו אותו בגולל יתחיל להיות יצר הרע גדול. מי יצליח להיות כמו יצחק אבינו? כל הבארות אשר חפר אברהם באו פלישתים מלאום עפר. עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות? לחפור עוד פעם את הבארות המים שהיו בזמן רבנו רחמנות. רבנו זה היה לגיל 39, הרב נתן אומר לו תחיה. אומר לו אלי חשק, אני חייב לעלות למעלה לעשות שלום בכל העולמות, שאחד יקבל מהשני. מאיזה חסידות אתה? חב"ד, הרבי שלי הוא משיח. מי המשיח שלך? לי רבנו. תלך אצל וישני תגיד לך הרבי שלי משיח. צריך לעשות את זה משהו למעלה, שיתפתחו אחד לשני. רבנו ייכנס לשלום במשיח, מה פתאום חס ושלום אני מפחד אני לא משיח? אז אתה לא תוכל להיכנס לרבנו ויהיה אתה משיח? לא. אז מה זה העניין של משיח? רבנו גילה סוד הכי גדול זה משיח. יש אנשים אומרים אלפי שיבוא משיח היום. רבנו הקדוש אמר בתורה אם כל אחד יתקן מכינת משיח הוא יהיה כמו רב נתן, כמו ישראל קרדן. בשבילך הגאולה תבוא. אז בשביל מה יעניקו לך את זה? אם תראה יהודים בחוץ סובל, אל תנסה לעזור לו. איפה זה רחוב שפירא? אל תנסה להיות רב עלם. איפה זה רחוב שפירא? ימינה, שמאלה, שלח אותו לשדה. רק תיקון הכללי. הוא יגיד תיקון הכללי. ייקח לו זמן. לא יודע כמה זמן, חצי שנה, שנתיים. אבל אנשים חושבים זה בריבוי תפילה. יש אנשים שמתפללים הרבה תפילות, הרבה זמן, אבל אין להם לב. היום בעלי תשובה בתור הזה, מרוב שהם עשו מהם רשק עגבניות בחוץ, 2 דקות הוא הולך לשדה עושה בוכה, זה מה שאתם רוצים. 2 בחיות, רבע שעה, ריבונו של עולם, קשה לי לחזור בתשובה. יגידו לך תבנה 10, זה לא קשה. תפתח כולל, זה לא קשה. תלך לארצות הברית, יש נוער, אתה מביא לא כולל, אתה מביא ישיבה שלמה. ותעשה את זה, זה לא קשה. תקנה אוטו, זה לא קשה. תצעק פעם אחת להשם באמת, זה הכי קשה. לכן על זה מבלבלים כל הזמן ותזהרו אתם לטעום. אתם בעלי תשובה ואנחנו יכול היצר הרע לתת לך הכל, רק תעשה, אל תצטרך כזה. יצר הרע, מה שנקרא בפי כל העולם, הוא לא פחד, לא מנביאים, לא פחד. נביאים היו צועקים בערב הבוקר, ישעיהו, שמואל, כל הנביאים צועקים, 48 נביאים. איזה יופי, ראית איך הנביא דיבר? אחרי זה היו חוזרים לעשות מה שהם עושים. מרדכי בן יאיר צעק צעקה של התמודדות, הסרת הבעת אחד מה 48 נביאים. למה? כי בן אדם יכול לשמוע נבואה, יכול לקבל תורה, אבל זה לא אתה. מתי בן אדם ישמח? אם 10 דקות, רבע שעה יעמידו אותו לפני השם. אם בן אדם יעריך את המצב שלו, לא יתחיל להרע את המזל שלו. למה חזרת בתשובה בגיל 40? בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שתראה שאתה תוכל לשאוף צעקות, אפילו נביאים לא יכולים לצעוק אותה. למה? שתדע, לא צריך תורה יעזור לך, לא כלום. ככה 10 מתמונות מילים, הרי אני מקשר אותם בכיסות אל איכותה, כמו שאדם רוצה מספר טלפון. תן לי רגע טלפון, תשמע, אמרתי, אבל איך אני נשמע אותי, תן לי את הטלפון בבקשה, איך אני נשמע? אמרתי לו בשביל הקדוש ברוך הוא נתן משוגע יפני, עושה דבר כזה. מספר טלפון אתה מתקשר למשל אדם בארצות הברית, הוא שמה כן, אתה מתקשר אחרי זה קצת שתגיד, הלו, אתה רואה אותו? אתה לא רואה אותו, אבל אתה מאמין שעוד דקה, עוד כאן, תן,
את הטלפון, מה אתה המילה לשאול לו? הלו, מה אתה מצפה? שיענה לך. אתה רואה אותו? אתה לא רואה אותו. רבנו השאיר לנו מספר טלפון איך להשיג אותו גם כשיצא מהעולם. הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, נשמת רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל המת, שמואל הנביא, תעזרו לנו, תסייעו אותנו. מה אני רוצה? כלום אני לא רוצה. תנו לי רגע אחד שאכפת להשם ממני. אם אתה תרגיש שהשם אכפת לו ממך, אתה לא תוותר על העולם הזה. אם העולם הזה אתה תעבוד את השם. יהיה לך אוטו, אתה תעבוד עם האוטו את השם. אתה תיקח את האוטו לקברי צדיקים. אתה תאכל עם השם. אתה תלך לים, אתה תלך לים, תרים גם את הים מהשם. אנשים מה עשו להם? אסור. מה, זה ככה לעבוד בתשובה? עזוב אותי, רבנו אתה תבוא לאומן ויתקן אותך. בסדר, אני חוזר, איפה המתקן הזה? אני מחכה לו, לא בא. מה לעשות? איפה המתקן הזה נמצא? בואי נע, איפה? ההוא משכונת המכבי הביאו אותי לרבנו, בואי נע, תעבר את רבנו תקן אותי. תשמעו מה זה תיקון של רבנו נשמה. כשאדם בא לארץ ישראל, רבנו אמר, אל תיתנו לאנשיי, אל תיתנו לעולם להונות אתכם. באת לאומן, יצאת משמואל הנביא, מבקש מהשם ריבונו של העולם, אתה נותן לי 24 שעות למשוך. תן לי רבע שעה, כיסא, יישוב הדעת בשדה, כלום לא יהיה. אנחנו קשה לנו להתבודד, אז רבנו השאיר לנו תיקון הכללי. נכתב לדוד שמרני, אל תחסיתי בך, ואתה אדוני חונני והקימני ואשתלך. כמו שאתה מבקש חנינה, אבל אתה לא מבקש פה חנינה מנשיא לנשיא מוקמת. אתה מבקש חנינה ממי שיוכלו לחון אותך באמת. לחנות את אשר החון, אפילו אם הוא לא ראוי, זאת ברוך הוא ייתן לו. אם אתם לא תיתנו שיקחו לכם את זה, אז אתם לא תראו. בית המקדש אמרו חז"ל, כל מי שיש פה דעה יש לו בית המקדש. ואז אתה תראה יהודי, אתה לא תשתדל לעזור. אתה רוצה העברה הכי גדולה, בסייעתא דשמיא, תיקח תיקון הכללי, תבקש משמואל הנביא, מבקשים בשם שמואל הנביא לכולם. אמר ישראל בעל שם טוב פעם אחת, יצא בערב שבת והיה בשמחה גדולה ונוראה. וידעו התלמידים הבעל שם טוב הקדוש והנורא, היה לו בסך הכל בן ובת. אבל הוא עבד את השם כאחד לקודש. אמר לו הקדוש ברוך הוא ישראל מחמד עיני, כל נשמות שיש בעולם האצילות אני נותן לך אותם. מה שאתה רוצה תוריד לך. אתם יודעים איזה נשמות הוריד רבי ישראל הבעל שם טוב? נשמת ציון זלמן אדמו"ר מחב"ד, ורבנו ישראל בעל שם טוב הוריד אותה. היה רבי ברוך תלמיד של הבעל שם טוב, היה בא אליו כל פעם 10 שנים, והייתה לו אישה חסידה שבחסידות. אמרה לי רבי ברוך באמת שיבוד, אתה הולך לישראל בעל שם טוב, זה לא שתבקש ממנו, תתפלל איתו ביחד, יש לו כוח. למה צדיקים יש להם כוח להוריד בנים? מתי ותהיית המקים. אמר לו אתה תוריד בן, תקרא לו ברוך שניאור, הוא יוריד 2 אורות בקבלה ובפשט. אמר לו איך אני אקרב אותו להשם? אמר לו אל תיקח אותו לתלמודו, תיקח אותו בגיל 3 לשדה, תיקח אותו בשדה, תזרוק אותו לבד ותברח לו. יש לו נשמה כזאת שהנשמה שלו לבד תורא לו את הדרך בעניין. ורבנו אמר זה צדיקים שישראל הבעל שם טוב הוריד. ורבנו אמר על עצמו, כל מקורביי ותלמידיי אסור ללמד אותם. אם אתה מלמד מישהו שהולך להתבודדות אתה מטעה אותו. תזרוק אותו לשדה, הנשמה שלך תתגלה לך. מתי, כמה זמן, לא יודע, מתי שהשם יחליט. הוא סבל אותך 30 שנה, הביאו אותך בעניים, אוזניים, עם חותם, יש עיניים, זה אותו חותם, אותו אוזניים, אותו רגליים. תחכה חצי שנה, תשב, לא הלך, תגיד להשם, אני בא להתבודד, לא לקבל החיים. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא יפתח לך, שתרגיש שהוא שומע אותך, לא אני מפתיע לך. רבנו אומר, אתה כבר לא תעזוב את השם, מה שלא יהיה, עד כדי מיצוי נפש. עד כדי מיצוי נפש, וכדאי לכם לא להתחיל בשבוע, תזכה אותי להיות צדיק כל החיים. מבקש מהשם, ריבונו של העולם, יום בא לפניי, מבקש אני ממך שחרית, לא עולה לי בחיים את הלב. כיפורים, בכיתי, קמתי, שום דבר לא עולה לי את הלב. התגלגלתי בשלג, לא פתח לי את העין, כלום. עשיתי תיקונים, שום דבר, הלב לא זז. הייתי צדיקים, הלב לא עבד, כלום. הראית, כמו פעם מישהו לרבי נתן. אמר לו רב נתן, הרי בשבילי מחיה מתים. אמר לו, אני מאמין, אבל את הלב שלי לא יכול להחיות. חיית המתים זה פחות מלהחיות. חיית המתים זה כלום בשביל השם. אז לכן גם אתם תלמדו. כשבן אדם רוצה שיחיו לו את הלב, אין לנו להישאר רק על אבינו שבשמיים. אמרת נזכר כלל רבנו הקדוש, תחכה תמתין, כדאי לך, תשמע. תשמעו, אתם וכל אחד, בן אדם ימתין בשדה, מה יפתחו לך? לא חיו. יהיה לך כוח כזה של המתן, השם יתברך יצלח לך, אתה תראה
את עצמך בשחרית, והכל יחיה אותך, לא מישהו הבטיח לך. אני מבטיח לך. אם אתה תלך לשדה ברבע שעה לחצי שעה ותעלה את המכסה, כמו שבן אדם ילד קטן, בהתחלה מכינים אותו חלב. אחרי זה המכסה שלו גודלת, נותנים לו גרבר, היום גרבר. אחרי זה נותנים לו זה, אחרי זה נותנים לו זה. אחרי זה נגיד שנה, שנתיים, אי אפשר פרוסה, אחרי זה גודל. אחרי זה אומרים לילד, זהו. גדלת, תתקדם למטה, אותו דבר שדה. בהתחלה נותנים לך קצת, ועוד קצת, עוד 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה. אחרי זה בן אדם יתפוס איזשהו בדעת, לא יצטרכו להגיד לו כמה זמן. כל דבר שיהיה לו, אחד עוד הנה יצא השדה. הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם לחיות אתכם, שכל מה שדיברנו, לאמונה ולשמחה, לחיות נפלאה, הקדוש ברוך הוא יכניס מציאות שמואל הנביא. יאללה בתוך הלבבות שלכם, שלנו, זוכר אמר ותזכה, תזכה להיות בשמחה 24 שעות אבינו בשעת שינה.